התפקיד שלי היה לבדוק את האוכלוסייה של אנשים. אם יש שכבות, מעילים וכאלה, אז ברור, להוריד הכל עד שהן נשארות עם תחתונים וחזייה, זאת אומרת, את יכולה לראות. תרים את הבגדים, תממשש אותם. להשכיב אותם על הקיר, לפתוח להם את הרגליים מאחורה. ממש, לבדוק, טוב טוב. היו רגעים שגם נתנו לי לבדוק באזורים יותר אינטימיים. לא, לא חדירה, אבל ממש בדיקה עם היד. אז פתאום שמעתי צרחה, המגבניק נתן לאישה שהייתה אמורה להיות עוד רגע אצלי ביתה ביד, מאוד חזקה, התעופפה סכין באוויר, הוא הרים את הסכין, אמר לי, תסתכלי, רצתה להרוג אותך, לכי תטפלי בה.